צדיקים, הכל היה רק חום. אתה זוכר? אני לא זוכר. התחלנו את הכל רק עם הגומים, למה שעוד יקרה, אף אחד לא האמין. אתה זוכר? אני לא זוכר. אז איפה היינו, מה כבר עשינו, איפה טעינו, בכל זאת הצלחנו, תודה. בשנות ה-90 באו 3 אנשים עם חלום וחזון להצלת חיים. אתה זוכר? אני לא זוכר. כבר הייתה להם חברה אחת ביד, והם החליטו לאחד את כמה פארמים. אתה זוכר? אני לא זוכר. אז איפה היינו, מה כבר עשינו, איפה טעינו, בכל זאת הצלחנו, תודה. בשנת 2000 מתקדם החזון. נולד האיטי אבל נגמר ההמון. אתה זוכר? אני לא זוכר. קיבלנו הלוואות שכלום לא עבד, אבל בסוף הוא השתחרר במעמד מיוחד. אתה זוכר? אני לא זוכר. אז איפה היינו, מה כבר עשינו, איפה טעינו, בכל זאת הצלחנו, תודה. מצאנו בדרך הרבה מוצרים, מחלקם גם אכלנו הרבה מהם מוצרים. אתה זוכר? אני לא זוכר. עברנו ביקורות של להיות או לחדול, אבל תמיד הצלחנו להמשיך ולגדול. אתה זוכר? אני לא זוכר.